לפני כמה זמן התחלת לעבוד שם? וואלה, לפני שבועיים. וואלה. אז היה לך מספיק זמן. מספיק זמן למה? להרחרח. אולי תתחיל לדבר כבר קיבינימט? מה אתם שחקים פה עם אנשים? תוך אותך את הדופים מזדהים. תתחיל לדבר לרענו בחיים שלך, תראית הכל עלינו. שאול, די. בדיוק באותו יום שסיימת לעבוד בבניין, נאנס תחת הדיירות. וואלה? ברחוב ז'בוטינסקי? כן. ילדה בת 14. תראי, גברתי החוקרת, אני סך הכל שיפוצניק שמנסה להביא פרנסה הביתה. יש לי אמא ואבא שאני מפרנס. אני נראה לכם אנס. כל אחד חשוד. עד שאני לא תופסת את המניאק ששם ידיים על הילדה הזאת, אני לא נחה. קפיש? אבל אני לא יודע איך אני קשור לכל העניין הזה. אני אפילו לא מכיר את הילדה הזאת. אתם יודעים כמה אנשים אומרים שאת בכל יום? לא. אני רוצה לספר לי על זה. שאני אספר לך על מה? על האנשים. בוא לא לך דעה. כל מיני אנשים, דיירים. וזה היה אותו? כן, נראה לי שהוא גר שם. זה טוב? יכול להיות, לא זוכר. יש חמישי? וואלה לא, אני רווק. למה? לא מצאתי אותה. לך, יש משהו אתה אוהב. וואלה, תודה גבר. לא גבר ולא נעליים. יאללה, חביבי, נתחיל לשפוך. איך לקחת אותו לפארק? מה הבטחת לה? איזה פארק? לא יוצא בצלטה. לבן? מה עם כחול? לא שלמשת בכחול? כחול קצת, לפסים. יוצא מסימנים כחולים. של צבע על הילדה. היא שהפכה לך את הדלי, אז התעצבנת, אה? וואלה, אני חושב שאני זוכר באמת, הייתה איזו ילדה קטנה ששפכה קצת צבע. אבל מזה להסיק שאני אנסתי אותה? אני לא זוכר שאני ישבתי אותך באונס. יש איזה משהו שאתה רוצה לספר לי? מעניין שבדיוק בשעה 6, איך היא שהפכה לך את הצבע? אתה ספר. למרות שמבדיקה שערכנו, גילינו שאתה בכלל לא סיימת את העבודה שלך שם. יש נגדך תלונות מהשכנים. אז מה דודו? אתה בעצם התקשרת למשטרה. כן. חכם מצדך. תודה. לא הבנת. הבנתי, חכם מצדך לעשות מהלך כזה. איזה מהלך? אני אסביר לך. לפני כמה שנים, בחור אחד בשם אלברט אוחיון, גילה שחבר שלו מנשה שוכב עם אשתו. וואלה. עוד אופן, מה הוא עשה? נו. קבע איתו לג'וגין, בג'וגין בקר אותו בבית. מה, זה זונה? מי בצע? מנשה, בעצם אלברט. אני סיבכתי. בכל אופן, אחרי שהוא דקר אותו, התקשר למשטרה ודיווח להם שמצא את חברו מת. הרוצח לא נמצא 5 שנים. רק לפני שנה, מייסורי מצפון, הוא הזכיר את עצמו למשטרה. זה קשור אליי. זה קשור אליי. לא. אני פה כי ביקשתם שיבוא. אין מצב שאתם מפילים עליי את האשמה. מה אתה אומר? אתה משהו לשתות? אני אשמח לקפה. סוכר, סוכר. 2:30. עוד משהו?
הסוכר אמרת? 2.5, תודה. לא היה סוכר, שמתי מלח. אני מקווה שזה בסדר. אתה מצאת את הילדה השכובה על הדשא. למרות ששני מטר משם היה לך מקום מסתור, לא עם קוצים. קיצור, אתה ביצעת את זממך על הקוצים. וכשסיימת, גרחת אותה לדשא למקום שכאילו תוכל למצוא אותה. אמרתי לך שאתה חכם? איזה חכם, נשבע לכם, על מה אתם מדברים? אני עברתי שם כחלק מהריצה שלי בכל יום. פתאום אני קולט ילדה זרוקה על הדשא. ילדה קטנה ויפה. מה? ילדה קטנה? מה? אני הסתכלתי סביב, לא היה אף אחד. אני התקדמתי אליי, פתאום אני רואה את הילדה הזאת, כולה כחולים. אני כדי שאני הרמתי את טלפון למשטרה. וואלה, אני הרמתי אותה על הידיים שלי. הרמת אותה? כן, הרמתי אותה. חיפשתי מישהו שיעזור, לא היה אף אחד. פתאום הילדה הקטנה הזאת התחילה לבכות ולצעוק אימא. אין מה שאתה אומר לי פה עכשיו את הרגיעה? אל תשמעי, בואי עם הכל. פאו די! תקשיב לי טוב, תתחיל לפטפט למה בקרוב, תגיר דברים חדשים בחיים שלך, ולא חבר'ה לבירה. אתה שומע? מה אתה אני רואה שנעצרת כבר פעם. החזקת סמים קלים. זה היה מזמן, אני כבר לא נוגע בזה. כלום, אפילו לא למצב רוח. זה היה מזמן. אמרת שכשמצאת את הילדה לא היה אף אחד מסביב, נכון? נכון, אני ראיתי שם, אותה זרוקה שם בדשא, בפינה. מעניין. מה הוא כל כך גדול ורק אתה מצאת אותה? ממש מלאך. מלאך המוות. זה לא טוב? לא. לא טוב? גם לא. תסתכל טוב! אני לא מזהה אותו. אתה גר לבד, נכון? כן, שוכר דירה בבן יהודה. וכל יום אתה רץ באותה שעה. יוצא שכן, אחרי העבודה. ואמרת שמצאת את הילדה זרוקה על הדשא, נכון? כן, נכון. כמה שנים אתה גר בתל אביב? תגידו לי, מה זה השאלות האלה? אני אומר לכם שאני לא חשוד ואני לא אשם. אני הצלתי אותה. איזה מדינה מפגר? לזה הם קוצים, זה לא מפגר? זוקץ, לא כל כך נעים. דוקר. איזה קוצים, אני הוצאתי אותה מהקוצים. לא אמרת מהדשא? זה לא אני, אתם לא קוצים שזה לא אני. לצבור קודם כל שזה אתה. מה אני? מה? הוכחות יש לי מפה ועד הודעה חדשה. איזה הוכחות? על מה אתה מדבר? זה מוכר לך?